אברהם סולברג, בית המשפט העליון, כבוד השופטת יעל וילנר מבית המשפט העליון, שר המשפטים, גדעון סער, אני רוצה לחרוג מכללי הפרוטוקול ולומר לך, בקדנציה שלי עבדתי, היית שר המשפטים החמישי, כשעבדתי היה שר נוסף שהיה רק 4 שעות, אז לא הייתי מקבילה. אבל אתה פשוט איש רציני, ממלכתי, ציוני, אוהב אדם, ויודע גם להדבר מערכת, וצר לי שסיימת את הקדנציה שלך. אני חושב שבפרק זמן הלא ארוך שהיית במשרד המשפטים, מינעת וקידמת המון רפורמות, ואני סמוך ובטוח שעם ישראל עוד ייהנה משירותיך הטובים, גם באופוזיציה וגם בכלל, ואני באמת נרגש לראות אותך הערב פה ומודה לך מעמקי. תקופות ומשתתפים יקרים, מכובדיי כולם, וכמובן האיש שלשמו התכנסנו כאן הערב, המשנה לנשיאת בית המשפט העליון לשעבר, כבוד השופט בדימוס ניר הנדל, רעייתו ובני המשפחה. ערב טוב וחגיגי לכולם. השנה החליטה לשכת עורכי הדין להעניק את אות יקיר המשפט העברי לשנת התשפ"ג 2022 על שם השופט המנוח מנחם אלון, לאחד משגריו הגדולים ביותר. זהו כבוד השופט בדימוס ניר הנדל, שפרש לגמלאות בחודש אפריל האחרון. צרה היריעה מלפרט את כברת הדרך הארוכה שעבר השופט הנדל במהלך הקריירה המשפטית הענפה שלו, החל מימי נעוריו ברובע ברוקלין בעיר ניו יורק, שנותיו כסטודנט צעיר למשפטים בארצות הברית, עובר בעלייתו ארצה בגיל 31 והחלטתו להתיישב בבאר שבע ולעבוד בפרקליטות מחוז הדרום. סופה בכהונה ארוכת שנים ברשות השופטת עד למינויו כמשנה לנשיאת בית המשפט העליון. לצד מעלותיו הרבות, הקפיד השופט הנדל לפעול בצניעות, בענווה ובנחת, כפי שנשמעים דברי חכמים. לכבוד השופט הנדל, פליליסט בנשמת אפו, אני זוכר עוד מימיו בבית המשפט השלום בבאר שבע, הופעתי הראשונה בפני שופט במדינת ישראל הייתה בפני כבוד השופט ניר הנדל. חרף האמריקאיות התמונה בו והציפייה כי יפסוק באופן ליברלי תמיד, הוכיח השופט הנדל כי הוא אינו שופט מפוזיציה. פעם ידע לפסוק כאקטיביסט ופעם כשמרן, והכל בצורה עניינית, מקצועית ולא מתפשר. בקיאותו הרבה בדין העברי מצא ביטוי רב בפסיקותיו, ועמדתו הובאה מקום שבו המשפט העברי ומסורת ישראל היו יפים לעניין, מקום שהיה בהם להעשיר את צבעיה של תמונת פסק הדין המצטיירת במלאכתו השיפוטית. כל פסיקותיו נעשו בשום שכל, ואת פסיקותיו לאורך השנים ניתן להגדיר כאמיצות, גם כשנשאר בדעת מיעוט לא פעם, זו הדהדה, השפיעה והכווינה התנהגות במקרה הצורך. כבודו נודע בין היתר בשל עמדתו הבלתי מתפשרת בשמירה על זכויות חשודים ונאשמים, והן בהקפדה על קיום הזכות להליך הוגן וראוי. קולך השיפוטי, הערכי והמוסרי, היה קול של טוהר וצדק לכל. בהקשר זה אזכיר שבפרשת הרצח המזעזע של הנערה חנית קיקו, זכרה לברכה, במסגרתה כתב השופט הנדל פעמיים דעת מיעוט שתמכה בזיכויו של סלימאן, של סלימאן הלבית, שהורשע ברציחתה ובאינוסה של קיקו ז"ל, גם לא מחמת הספק. מפסיקותיו של השופט הנדל לאורך השנים קראתי לא בכדי, הוא זכה שהתקיים בך הכתוב במשנה במסכת אבות,
במקום שאין אנשים, השתדל להיות איש. לצד פועלו בבית המשפט העליון, כיהן כבוד השופט הנדל גם כיושב ראש ועדת הבחירות המרכזית לכנסת ה-23 וכחבר הוועדה לבחירת שופטים. לצד עשייתו השיפוטית והציבורית הענפה, תרם השופט הנדל תרומה גדולה לציבור עורכי הדין, בין היתר בכך שנטל חלק אקטיבי בפעילויות אקדמיות מקצועיות שיזמה הלשכה. בפעילויות הללו שילב השופט הנדל בהרצאותיו בין תחומי העניין השונים בעולם המשפט שהיו קרובים לליבו, וכמובן גם בנושא המשפט העברי. משכך, אין בעיניי דרך טובה יותר מהענקת אות יקיר המשפט העברי על מנת להודות לך על פועלך הרב ותרומתך לעולם המשפט. בהזדמנות זו, ברצוני להודות לחבר המועצה הארצית, למשנה לראש הלשכה, ליו"ר ועדת המשפט עברי, עורך דין יצחק נטוביץ', ולעורכת דין יעל דולב, שיזמו את הערב החגיגי והראוי הזה. ולסיום, ובנימה אישית, אבקש לפנות לכבוד השופט בדימוס ניר הנדל. כבודו, תודה לך על עשרות שנים של תרומה למדינת ישראל, לציבור הישראלי בכלל ולמערכת המשפט בפרט. בימים שבהם יש להזכיר את ערך הכבוד ההדדי בין הערכאות ובין הרשויות, ובימים שבהם עלינו לענות על נס את החשיבות העצומה שיש לרשות שופטת עצמאית במדינה דמוקרטית, אתה כבוד השופט הנדל מפיח בי תקווה כי יש דרך ויש תקווה, ונכונו לנו ימי משפט טובים וחשובים. עולם המשפט, כמו גם הציבור הישראלי, לא ישכח את הישגיך הרבים ואת מעורבותך בעיצוב ביטחונה המשפטי של מדינת ישראל. אני רוצה לאחל לך ולרעייתך מר זה הצלחה רבה בהמשך הדרך המשפטית. תודה רבה.